כאן רשת בית. All we hear is radio magic, radio magic. All we hear is radio magic, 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 magic. אתם מאזינים לרדיו קסם 106 FM. רדיו קסם 106 FM. עכשיו גם באינטרנט. כנסו לדף הפייסבוק שלנו ולחצו על הקישור עם תמונת הרדיו להזנה. ניתן גם להזין לנו בשידור חי על גבי ה-www. אז למה אתם מחכים? תנו לנו בלייק. כנסו עכשיו. רדיו קסם, כאן בלדי אולייר בתוכנית שיחה בין מוזיקאים. אנחנו משדרים מהמכון הטכנולוגי HIT מחולון. טכנאית השידור היום היא דלית גלאון, והאורח שלנו היום הוא המוזיקאי טל נאה. טל, שלום לך. אהלן, מה נשמע בלדי? כיף, יופי, כיף לבוא. נו, מה חדש אצלך? היית אצלנו בתחנה לפני פחות משנה לדעתי. נכון, חצי שנה. כן, כן, משהו כזה. ותמיד שמחים לראות אותך שוב. אז מה... בוא ניתן קודם תזכורת למאזינים, מה הדברים הבסיסיים שעשית עוד לפני שנפגשנו בפעם הראשונה? טוב, אז אני מתעסק במוזיקה כבר 20 שנה, והבמה שאני נמצא פה זה בעיקר חומר מקורי, כי לעשות ערבי שירה ושירת המונים וחתונות וכל מיני כאלה, אני עושה גם לפרנסה, אבל פה אני נמצא בשביל הדיבור, שיח הגיטריסטים האומנותי. אוקיי. למרות שזה מאוד מסקרן גם הנושא הזה של שירת המונים, תכף אולי תפרט קצת יותר, okay. מה זה שירת שמחה. המונים, איך זה עובד, אבל כן, ובעצם בפעם שעברה הייתי כאן, התארחתי אצלך, כשהוצאתי פיוט חדש שנקרא אל מסתתר, שהלך מאוד מאוד יפה, ושמחתי לראות איך הוא מגיע לרדיו לכל מיני מקומות, וגם כמה הופעות, ועכשיו בעצם... אני מטיל את הביצה של הפרויקט החדש, שהוא בעיקר שירים של דליה רביקוביץ', ויצא שיר שהקלטנו הקלטת לייב, עם כמה מוזיקאים מדהימים, וגם צולם, יש גם וידאו קליפ פשוט של... זה הסינגל האחרון שהוצאת עכשיו. ממש ממש עכשיו, הוא נקרא כישופים. כן. מילים של דליה רביקוביץ', נגנים, תכף נזכיר את שמותיהם, יוצאים מהכלל. כן, כן, מי הנגנים? אז יש לנו את אופר פינחס, מנהל הרכב פינחס ובניו, שזה הרכב שכל מאזין פה צריך להכיר. כן. שהוא עזר בהפקה המוזיקלית, שרון פטרובר על הטופים, כן. ליאור רוזרי על בס, חיים וייס על הקלידים, ואלון תמיר בגיטרה חשמלית. כן. ואני ניגנתי גיטרה קלאסית ושרתי. הלחן שלך הלחן שלך. הטקסט של דליה רביקוביץ', הלחן שלי. כן. ואודי גליניק עשה את ההפקה הטכנית וצילם. ההפקה המוזיקלית וכל העיבוד וכל... אוקיי, אז בואו נקשיב לשיר הזה. חלמתי סוסים אדומים, סגולים וירוקים. הקשבתי, חיכוך עליהם כ...
תשמע, שיהיה בהצלחה, שיר מאוד טוב, ואני בטוח שהקהל יאמר את דברו. בעניין הזה, גם. האמת שרוב המופעים שלי הם מופעי סולו. כן. כי לך תתקצב עכשיו עוד 5 נגנים. אז איך אתה מופיע עם גיטרה? אז אני מופיע עם גיטרה ופסנתר. ואתה עושה את השיר הזה. אני עושה את השיר הזה, וניסיתי לראות איך אפשר שחזר ביצוע כזה אנרגטי, יש פה רוק אנד רול. כן. אז הפכתי אותו לבלוז. אני משנה לו את הגרוב. ונוצר משהו חדש, אבל עובד גם. חייב להתאים להרכב, אתה לא יכול, אין לך טופים, אין לך בס, אין לך חשמלי. אתה לא יכול לבד להיות... בדיוק. אז זה הולך למין סווינג כזה, טום, טה, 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 דה, דה, דה. אתה מוצא את הדרך בצורה אחרת. טה, דה, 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 פדם, כן. עם הגיטרה האקוסטית זה עובד טוב. כן, כן, בוא נקשיב לעוד משהו מהחומרים הקודמים. יש לי פה איזה שיר שאשת חיל, ממתי, מאיזה תקופה זה? זה יצא בתחילת הקורונה. כן. אתה יודע מה, אני אגיד על זה משהו. יש אלבום של ג'ון סקופילד, שנקרא Quiet, שהוא מביא לשם כמה נגני כלי נשיפה מדהימים, מה שאנחנו קוראים כלי נשיפה עץ. קרן יער, חליל, קלרינט, ויש לו אנסמבל שקט, והם נותנים ליינים כאלה יפים יפים, עם טנשנים עדינים שככה מאתגרים לך את הדיסוננס טוב, שעושה מתוק בלב. ולפי זה, יש פה חלק מהעיבוד, עכשיו תשים לב לזה. אוקיי, בוא נקשיב לזה. יאללה. 100%, אוקיי. תחבה לב בעלה ושלה לא יחסה מלט הוא טוב ולא רע כל ימי חייה דרשה צמר ופשתים וטס בחפץ כפיה הייתה כאון להיות סוחר ממרחק תביא לחמה ותקום בעוד לילה ותיתן טרף לביתה חוק לנאותיה ותיק אחרו מפרי חפה ענת הקרם חגר בעוז מותניה ותם את זרותיה תמה כי טוב שחר לא יכבה בלילה נלה ידיה שילחה בקישו וחפה אתם חופה לך כפה פרסה לעני וידיה שילחה להביון הותירה לביתה משלט כל בית עליו הוא שענים מרבדים עשתה לה שש והרגמה לבושה נודע בשערים בעלה ושבתו עם זקני הארץ Thank you.
יפה מאוד. עכשיו, בשיר הקודם שהשמענו, אתה אמרת, נתת קרדיט למישהו שעשה את ההפקה המוזיקלית, אבל לרוב אתה עושה בעצמך. למשל, השיר ששמענו עכשיו, זה אתה, אתה גם הלחנת אותו, גם אתה אחראי על ההקלטה, יש לך אולפן משלך. כן, השיר החדש כישופים היה במסגרת פרויקט של מקום בדרום תל אביב, שנקרא סלון בן דוסה. ומכנסים כמה מוזיקאים טובים, ותוך 3 שעות יוצא שיר. כן. מבחינה הזאת זה one time, כלומר, איך שיצא הפעם, זה העיבוד ככה התרחש בחדר עם הנגנים, נגנים באמת יוצאים מהכלל, ועם אופר שהיה איתי יד ביד, ועשינו את הדברים ביחד. אבל הרגיל הוא, אני יושב בבית, לאט לאט, כמובן, קודם כותבים את מוצאים את הטקסט, כותבים את הלחן, ואז אני מתחיל לנסות לפצח מה יעבוד פה. כן, איזה כלים, ואתה מנגן גם מתלדת, כלומר פסנתר. נכון. ומנגן גם בס, ומנגן גיטרות כמובן. היום גם במסגרת האולפנים יש כלים כל כך משוגעים. כן, אתה משתמש בכל מיני דגימות של סאונדים. אפשר להשתמש בדגימות. פה בשיר האחרון ששמענו, כל הכלים פה לייב. עידן רווה על החצוצרה, אלי פרקש מתופף, אלון הלל על בס. כן. ואחיה כהן אלור בפסנתר. תופים אתה מקליט גם באולפן שלך, או ש... תופים, האולפן שלי, החלטתי שהוא לא יהיה אולפן תופים, כי זה גדול מדי. כן. ואני מוציא את זה החוצה, אז פה זה הוקלט אצל אולפן של עמית בן אתר בירושלים. עכשיו אני עובד גם עם שרון, עם פטרובר, שהוא מקליט אצלו בסטודיו. וחלק, ואף אחד לא יודע כמעט מה זה מה, אני מנגן את התופים על המקלדת, עם דגימות פריסטין. וזה סאונדים מפוצצים, אני יודע. זה סאונדים, וחוץ מכמה מתופפים שיורדים לאיזה פרט, אף אחד לא יודע, וזה נשמע פשוט משכנע לחלוטין. אתה יודע, זה מפליא מאוד, כי כשהמציאו את הדברים האלה, כשרק התחילו להמציא את הדברים האלה, כל המוזיקאים היו בדאגה. בואי נה, יש לך סינתסייזר שעושה סאונד של כינור, הכנרים ימותו מרעב. אבל מסתבר שיש מקום לכולם בתוך המתכון הזה גם, כן? ולגבי תופים, באמת, יש סאונדים שאתה לפעמים באמת אפשר לדעת, שזה לא ניגן מתופף אמיתי. אני חושב שהם מקליטים... אולי אפילו זה יותר מדי מושלם, כדי שתדע שזה לא מתופף אמיתי, כדי שזה יותר מדי מושלם. אז זהו, יש היום טכניקה שבעצם מקליטים קודם כל את ה... נגיד את הסנר, 300 מכות בכל מיני אזורים בתוף, בדינמיקה שונה, ואחר כך בא מתופף אמיתי, ניר צדקיהו או כל מיני תופים מצוינים, ומנגנים על מערכת אלקטרונית שבעצם נותנת את ה... סאונדים שכבר... איזה מכה, ועכשיו זה מפעיל אותם, זה עושה טריגר לסאונדים שהוקלטו. אז אתה נהנה מכל העולמות. אז זה לא הסאונד האמיתי של המתופף שמתופף באותו הזמן. זה הפיל של המתופף. כן, אבל עם סאונד מוכן. לא מוצא חן בעיניך הסנר הזה. כן. אז אתה מחליף לסנר אחר, אבל זה עדיין אותו פיל. כן, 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 כן. עכשיו, היתרון, תראה, יש דבר שאין לו תחליף לעבוד עם מוזיקאי מולך, אבל מצד שני, כשאני עובד עכשיו, ואני מחליט שהבייס דראם הזה לא צריך לבוא כל 2 רבעים, אני יוצא פעם בטבעה. כן. אז אני עושה דילית. וזה נורא נורא קל, ואני מחליט שפתאום אני רוצה עוד מעבר כל... אני מיד מכין בעצמי, אני לא צריך לזמן שוב את המתופף ולהקליט הכל מאפס. לא, ברור, בטח. גמישות מדהימה. זה הנוחיות שיש במחשבים, גם בתוכנת תווים, שאני כותב משהו, רוצה להעביר טבע, למחוק טבע, להשאיר רק על הוואן, כמובן. ובאולפנים זה עובד גם ככה. עכשיו, לי יש גם כן, יחד עם הבן שלי, יש לנו אולפן, אנחנו... עושים בזה גם כן כל הזמן, ועכשיו עשיתי כמה קטעים חדשים שאני מביא את העיבוד מהבית, אבל אחר כך כשיושבים באולפן הוא משנה לי את הסאונדים קצת ופה ושמה, ואז הוא תורם את חלקו כמפיק, הבן שלי מפיק מוזיקלי. וזהו, ואנחנו נהנים איך אומרים, מהנוחיות שיש בטכנולוגיה העכשווית. אני חושב שזה גם... לא היה פעם, אתה יודע. ברור. פעם היית צריך ללכת לאולפן, ואם מישהו היה טועה, היו צריכים לעשות פאנץ' שהיו חותכים את הסרט עם סכין מיוחד, כן. זה גם משנה מאוד את הדרך יצירה. כי אם פעם היית צריך להיכנס לאולפן, שאתה יודע בדיוק מה אתה רוצה שיהיה. היום אני יכול להרשות לעצמי, אני אומר, טוב, יש לי רעיון גם להכניס פה סקציית כינורות, נראה אחר כך. כן רוצה, לא רוצה, מוסיף. אתה בונה את היצירה תוך כדי עשייה. תוך כדי תנועה במידה מסוימת. מאשר להכין אותה על הנייר, כאילו, בבית. כן, כיוון שזמן האולפן נהיה בלי עלות.
טוב, זה הזמן אולי להקשיב לעוד משהו, לא? מה אתה אומר? מה הכנת לנו בתיקייה? אני אגיד לך, יש פה אני, מצאתי כמה דברים שלך. בוא נראה מה עוד יש לנו פה. אתה אהובי. יאללה, זה בדיוק. זה סינגל שיצא. זה סינגל שנכתב, זה יפה להגיד מילה אחת על הטקסט. כן. זה בעצם פיוט שנכתב לברית מילה. אם אני לא טועה, בסוריה לפני זה 150 שנה. ולבן שלי, נולד לי בן, אחרי שלוש בנות. והנושא של ברית מילה יושב קצת קשה עליי. זה לא נעים. אבל חשבתי על זה שהוא אומר, מילה זה אומנם לא אותו שורש, אבל זה גם מילה של הברית מילה, אבל זה גם word. ואמרתי שאתה מצרף מישהו למשפחה של עם ישראל אולי, דווקא באמצעות הטקסטים. באמצעות המטען התרבותי, הרוח ביאליקית כזאת. וזה ככה אפשר לי לגשת לזה. וגם הטקסט אומר, אתה אהובי, והוא מתכוון לאלוהים. כן. אבל כשאני קראתי את השיר, התכוונתי לבן שלי הקטן. כן. ודווקא אני מקשיב לזה משם. טוב, בואו נקשיב כולנו עכשיו לשיר הזה. כגן רטוב לנימון מי מחמד קולה מחמד קולה כי אתה אהובי תשמע, השיר הזה אמרת לי מקודם שכל מה ששומעים אתה ניגנת. כל הכלים אתה עשית. כן. זה חוויה מיוחדת. בהחלט, בהחלט. אבל מה אתה עושה כשאתה מגיע להופעה? אחר כך צריך לעשות את השיר הזה בוורסיה של אתה עם גיטרה. נכון. או שבא עוד נגן אחד, כן. או שניים, מצמצמים ומאחדים את התפקידים. כן.
זה מעניין, אתה צריך בעצם, כשאתה מנגן בכל הכלים, אתה צריך, כל פעם אתה מחליף כובע, ואתה צריך לענות לעצמך, יש פה איזה פרזה של פסנתר, ואז הגיטרה עונה, אז אתה צריך להחליף כיסאות. עשיתי לזה גם את המיקס, זה דבר שהוא ככה להכיל, זה כמו ג'וגלינג עם מיליון כדורים. אבל זה נותן, בסוף אני מצליח בדרך כלל להגיע לדיוק שאני רוצה, זה... טוב. אז כן, אתה מזכיר לי גם, אצלי קורה לפעמים שיש לי הרכב מסוים ויש לי כל דבר בווריאציה אינטימית גם כן. אז אומרים, שמענו את זה עם וריאציה יותר מורחבת. כן, בבקשה, זה רק עניין של תקציב. אתם רוצים, אני אביא לכם גם תזמורת סימפונית, רק תשלמו. בדיוק. כן. למרות שיש קסם גם בגרסה האינטימית. כן. שלפעמים דווקא... ברור, זה גישה אחרת, זה קונצפציה אחרת. זה עובד אחרת. כמו שיש לך עיבוד לפסנתר סולו של משהו, ואותו יצירה יכולה להיות בעיבוד לתזמורת, זה לא סותר אחד את השני, זה אמירה שונה. לפני שבוע הייתה לי מופע בסלון ברמת גן, שהכותרת היה שאני שר שירי משוררות. כן. שאני מאוד אוהב דווקא משוררות, אפילו יודע להסביר למה. ואתה עומד עם הפסנתר, ויש לך את ה-20 וכמה אנשים, אבל זה הכל מאוד מאוד בסיסי, אבל מצד שני, אתה רואה לכולם את הלבן בעיניים, וכל אחד ששר משפט, אתה רואה איך זה משפיע עליו מיד, זה לא שאתה עומד על במה, ויש לך מספר אנשים רוחקים, והאורות, אבל אתה יודע איך שהאורות מסנדברים, אתה עומד על במה, אתה לא רואה כלום. תלוי איך עושים לך את התאורה, זה לא אמור להיות ככה, אבל בהרבה מקרים זה ככה. בדרך כלל אני מסונבר. זה אחד המשרדים, במופעים, אתה יודע, היה לי פעם אמרגן. כן. שעבדתי איתו מאוד טוב, אמרגן מאוד טוב היה וזה, אבל היה, לפעמים הוא היה יושב על יד התאורה, והייתי אומר לו, אתה מסנבר אותי, אומר לי, טוב, אם אני לא אסנבר אותך, לא יראו אותך. כן. אבל זה לא חייב להיות ככה. עכשיו, במקרה שלו לא הייתה לו ברירה, כי אם זה בא מזוויות נכונות, מהירים עליך, אם בונים את זה נכון, אז זה לא אמור לסנבר את האומן בצורה כזאת. קצת, קצת, אבל בכל אופן, זה אחת הבעיות, זה הסנבור בהופעות. עכשיו, יש כאלה שמופיעים עם משקפי שמש. זה מכניס אותך קצת לניתוק, אין תקשורת עם הקהל אם אתה לא רואה אותו. זהו, אם אתה חייב להישאר טבעי ושיהיה לך נוח. כל העניין במופע, על במה, קודם כל צריך לשנוח, שיהיה לך נוח. עכשיו, אם מסנברים אותך, זה כבר לא צריך לשנוח. זה לא נוח. צריך למצוא, יש פתרונות, כמובן. אתה צודק, זה זוויות, אתה בא יותר מזווית מהצד, מלמעלה, מלמטה. כל מיני כיוונים, לא ממש בפרצוף חזיתית, ואז כמובן, אבל לפעמים זה... יש מקומות שאין את האופציה. אתה מגיע להופעות במקומות שלא מתוכננים לפי הספר. תגיד לי, זה מוביל אותנו לנושא נוסף שמסקרן. דיברנו על שירת המונים. מה זה? שירת המונים זה קונספט שהתחיל בארץ לפני כמה שנים, עם חבר'ה שקוראים לעצמם כולולם, זה הטריידמרק הידוע. ובעקבותיהם הרבה חבר'ה עושים, וגם אני ביניהם. אז הרעיון הכללי הוא לקחת איזשהו שיר, בדרך כלל שיר מוכר, יושבים בבית עם הדפי תווים, כותבים עיבוד לכמה קולות. כן. ובעיניי הדגש הוא לכתוב עיבוד לכמה קולות, לא כמו כל שני שאתה עושה אינטואיטיבית תרצה מעל או משהו כזה, לכתוב קולות עם עצמאות קולות גמורה, כמו לפי חוקי הקונטרפונקט של פעם. ואחר כך אתה בעצם נפגש עם הקהל ואתה מלמד, אפשר לעבוד עם כמה מדריכים. אני פיתחתי שיטה שבה אני בעצם ממש מלמד במקביל, יש פה הרבה אלמנטים של מענה של קבוצות שככה קולטים את זה מהר, הרבה אלמנטים ריתמיים, אתה יודע, לא כולם בציבור מוזיקאים גדולים. אבל יש איזה זמן שיושבים ולומדים ועושים כמו חזרות. הם לא מקבלים מראש את התפקיד שלהם. יש כאלה שאפשר לשלוח ככה, זה תלוי מי הקהל. עשיתי עכשיו לקהל של עיריית ירושלים, מינהל תכנון. כן. לך תדע מי יקשיב לזה. עשיתי עכשיו 1,000 גננות של מנחי, מינהל חינוך בירושלים. 1,000 גננות, אין להם דקה להקשיב לזה קודם. כן. אם אתה לא תופס אותם, אם אתה לא כותב את הקול השני, שהוא בעצמו כבר מספיק קריזמטי, זה לא יקרה. אז עכשיו אתה שר להם את זה בזמן אמיתי? אני שר והם חוזרות אחריי, ועכשיו קבוצה ב', וזה משהו קצת תיאטרלי. ואז תוך כדי מופע לומדים את זה. נכון, וגמרנו בית ראשון, עוברים לבית שני, עוברים לברית, עוברים. אתה לא חושב לעשות עם כל כך הרבה אנשים, השיקול הוא לא לתת להם דברים שפשוטים יותר, שיהיה להם קל, או שאתה הולך
זה תלוי בקהל, תלוי בפניות, תלוי בזמן שיש. הרבה פעמים אני עושה את הדברים האלה כחלק מי. היה להם פגישה של כל הגננות. אני לא חשבת עליהם אחרי שעתיים. אין לי אפשרות לפצל, להביא עוד שני מדריכים כל אחד, אין את הפסיליטי, אין את הזמן. תשומת לב של בן אדם אחרי חצי שעה, 40 דקות, אם לא שילם כרטיס להופעה, הוא כבר איבד. וזאת נקודת המוצא שלי. אז כמה זמן נערך מפגש כזה? אני רוצה ב-45 דקות לחסר, זהו. למצות, שיר אחד. אבל הם לומדים ובסוף הם מבצעים אותו. בינינו, לוקח רבע שעה עד שהם מתחילים, הם מצליחים להתרכז. רבע שעה, 20 דקות, 25 הלימוד, ואחר כך מבצעים את זה 3 פעמים. הכל מוקלט עם המון מיקרופוני שטח. כן, כן. יש לי צלמים שבאים ומצלמים. כן, ואני מקבל את כל החומרים, צריך לערוך את זה מוזיקלית, ואז לקחת ולשבץ מזה וידאו קליפ. אז יש גם תוצר של חוויה בזמן אמת. וכמה אנשים במפגש הזה? 1,000? תראה, בקורונה עוד עשיתי, אז היו 40, לפי המגבלות שהיו. עכשיו, אני אשמה עם הגבול. זה יכול להיות להגיע לאלפים? בטח. זה מאוד כיף. כן, בטח, בטח. יש לי פה, ראיתי פה משהו. מה ראית, איזה? משהו, מוזיקת המונים, איפה ראיתי את זה? הופעה חיה, רגע. אתה יודע מה, אולי נמצא את זה אחר כך. בינתיים יש לי פה הופעה חיה שלך, אני לא יודע מה יש פה. בואו נתקע לך, מה זה? אנטיקה. כן. זה המבדיל מתוך, נראה לי, המופע הראשון שעשיתי עם הפרויקטים של הפיוטים במועדון הגולה בפתח תקווה. אוקיי. עברו כמה שנים. כן, שומעים פה את אבי בריתן על האקורדיון. ו... אוקיי, טוב, שמע, מעניין לזכר. מתי זה? באיזה שנה? וואו. עברו כמה שנים. כן. נו, תשמע. בוא נקשיב, בוא נקשיב קצת.
לך כוכבים בלילה. טוב, זה הסתיר לך קצת זיכרונות, כן. כי זה לא מהיום השיר הזה, אבל הסתיר לך את התקופה, יש משהו מעניין מאותה תקופה שאתה חושב זה... ששווה לשתף את המאזינים? זה מעניין אם אתה חושב, עשית שיר פעם. כן. אתה אומר, היום הייתי עושה אחרת. זה אצל כולם. אבל מצד שני אני שומע את זה, אומר, הייתי עושה אחרת, אבל זה טוב, mm-hmm. זה בסדר לי ככה. כן, כן, כן. זה מה שהיה. במובן הזה כל הקלטה היא קצת דפוקה. כי הנה, עכשיו אתה מקובע. היום אני נגיד את זה אחרת, כי אני בן אדם קצת שונה ברור, כבר. זה ברור, זה הבדל בין תקליט למופע החי. כי במופע החי, אתה, למה קהל בא להופעות? כי הוא יכול לשמוע את הזמר הזה בתקליט, וזהו, שמה הולך לקנות כרטיס להופעה. אבל הנה, היום... אני יודע שבהופעה הוא יקבל משהו אחר. הוא לא ישיר אותו דבר כמו שהוא עשה בהקלטה. אתה יודע משהו? וכל פעם יוצא אחרת, ואף אחד לא יהיה. אולי יותר טוב, אולי פחות טוב, אולי שונה בטוח. היה את הסיפור, הרי בסופרבול האמריקאי תמיד כן. מביאים איזה זמר ענק או זמרת לשיר את ההמנון mm-hmm. האמריקאי. כן, כן. אז הביאו לפני איזה שנתיים, אני חושב, את ביונסה. כן. שהיא באמת זמרת מדהימה. ואני שומע את ההקלטה ואני רואה, זה נראה לייב לגמרי, אני אומר, אתם יודעים מה? פופ וזה, וקצת פיין שמק, אני מוריד את הכובע. ביצוע mm-hmm. ווקלי כזה מצוין כן. בלייב, כן. אני מתעלף. שלושה ימים אחר כך נחשף שזה היה פלייבק. Uh-huh. ואני אחר כך הלכתי ושמעתי את ג'יימס טיילור. שהוא גם גיטריסט מעולה, ואני מת עליו, והוא שר את זה במינוס 20 מעלות, עם כובע, והוא עומד עם המעיל, אתה רואה שאי אפשר נגן בקור הזה. והוא טיפה זייף, והוא טיפה, אמרתי, אבל אני מאמין לו, זה אמיתי, ושל זה שווה לשמוע אותו לייב. מי זה מעניין הזיופון הקטן? זה הבן אדם. זה לא פלייבק עם אוטוטיון. תשמע, זה מצד שני במעמד כל כך מחייב ובתנאים כל כך בעייתים, שזה בחוץ וזה המון, ואתה יכול לצמוח על זה שייצא קצת ככה, קצת ככה, יכולים להיות הרבה, אז... ברור, אני את הזיופים שלי בהופעות עשיתי, אל תדאג, אני כל פעם מקפיד כמה טעויות. תשמע, כל אחד טועה מדי פעם. מה אומרים אצל נגנים ותיקים ככה בהרכבי ג'אז או כל מיני הרכבים? אם טעית, תטעה חזק, וכשאתה מגיע עוד פעם למקום כזה, תעשה עוד פעם, תחזור על הטעות שיחשבו שככה התכוונת. כן, נכון, שמעתי את ויקטור רוטן, הבסיסט אומר איזה משהו כזה. כן. תהנה מהטעות. הטעות יכולה להוביל אותך לרעיון חדש, שנולד בטעות. כן. תשמע, אתה זוכר מהפעם שעברה שתמיד אני נוהג, הקונספציה מחייבת פה בתוכנית שלנו, שנקראת שיחה בין מוזיקאים, שאני משמיע לך גם משהו מהתחום שאני עסקתי בו הרבה שנים, מהפלמנקו. מה יש לי פה להשמיע לך היום? מנואל דה תומאס, מנואל דה תומאסה, מנואל דה תומאסה ובגיטרה מנואל דל קמפו. בואו נקשיב להם ותכף אנחנו נדבר על זה קצת. Thank you.
Niego que te quería.
טוב, הם ישירו לך עד מחר, אנחנו... יכולים להישאר להקשיב, כן. כן, כן, אז זהו, ש... מה אתה אומר על זה? מקסים, תשמע, זה פותח את הראש. אני שומע, אני מקשיב, מי שפתח לי במיוחד, אחרי כל הקלאסיקאים הגדולים, יום אחד הגעתי במקרה, לדיסק, שעוד היו דיסקים של ויסנטה אמיגו, שהוא גם לוקח קצת יותר מודרני הרבה פעמים. כן, נכון, בטח. אבל זה נתן לי גשר טוב למוזיקה הזאת. דווקא בגלל שזה חצי מודרני, אז אני... היה לי יותר קל להתחיל, ואחר כך זה היה מאוד קשה, כי אתה מתאמן, מנסה לעשות קטעים שלו, ובמהירויות שהוא מנגן אין שום סיכוי שאני מצליח. לא, צריך להבין בכלל את הבסיס, זה עולם בפני עצמו, כמובן. זה לא מוזיקה קונבנציונלית, כאילו, שכל מוזיקאי, אם הוא לא מכיר את הפלמנקו באמת, אז הוא לא יבין מה קורה שם. ויסנטה אמיגו זה, איך אומרים, ההמשך פיתוח הפלמנקו אחרי פאקו דה לוסיה. והיום יש גם ויסנטה אמיגו כבר לא ילד, יש דור צעיר של גיטריסטים בני 20 שמנגנים היום, אתה לא תאמין מה אתה שומע. אבל מה שאנחנו שמענו עכשיו זה סוג פלמנקו שנקרא סוליה. סוליה זה אחד מהעתיקים, ומאוד, דווקא הביצוע הזה ששמענו היה מאוד אותנטי, מאוד שורשי כזה. נטול השפעות זרות, כאילו, ממש של אנדלוסיה, של ספרד, מהפלמנקו הכי נקי. שהסוליה זה הצורה המוזיקלית, נכון? כן, יש הרבה סוגים של פלמנקו. נוצרו ככה, אתה יודע, כשנוצר הפלמנקו זה נוצר בכל מיני מקומות באנדלוסיה. וכמובן, ההשפעה של הצוענים עם המקומים וכל מה שהיה בספרד באותה תקופה, הערבים ששלטו שם והיהודים לפני שגורשו, וכל המיקס הזה, והספרדים כמובן, וכל המיקס הזה בסופו של דבר יצר את הפלמנקו. אבל בגלל שאתה יודע, היום, יכול להיות שאם הייתה תקשורת כמו היום, הדברים היו קורים אחרת בכלל בעולם. היום, אתה יודע, כולם מקשיבים לכולם, כולם מושפעים מכולם, אבל תלך 500 שנה אחורה, כשלא הייתה תקשורת, מה שמנגנים בסביליה, לא שומעים אלה מקדיס, לא ישמעו מה היה בסביליה. אז בקדיס נוצר משהו אחר, בסביליה משהו אחר, וכך הלאה. וכל אזור נוצר סוג אחר של פלמנקו, שכולם תחת אותה קורת גג, שהיא בסוף באה עם אותו רוח, אבל נוצרו ורסיות שונות, שירים שונים. פלוס, מה שנקרא בספרדית. פלו. פלו בספרדית זה בא מ... אתה יודע מה, אנחנו נגררים עכשיו למין מיני הרצאה, אבל נו, אם כבר התחלתי, אני חייב לסיים, כי לא יבינו מה רציתי להגיד. מתארים את הפלמנקו כעץ, עץ שצומח ככה, והרבה ענפים, ופלו בספרדית פירושו למקל, כאילו... ענף. כן, מקל, ואז כאילו כל סוג של פלמנקו הוא מקל אחד מתוך העץ הגדול. זה מין הרצאה על רגל אחת. אבל בוא נחזור לדברים שלך. אנחנו הרווחנו אבל מזה, כי הנה יש הרבה מסורות, וכל... כל אחד אחרת. בכלל העולם הרוויח הרבה סוגים של מוזיקה, בגלל שבכל מקום התרבות התפתחה בצורה שונה, וזה השפיע על המוזיקה. איפה היינו? רצית להקשיב לשירת המונים, נכון? שירת המונים. לא יודע מה הבאת פה, בוא נשמע. כן, בוא ננסים רגע. אז דוגמה קטנה, כי דיברנו על זה, כדאי שהמאזינים ישמעו קצת מזה, ואחר כך יש לי עוד שאלה שתיים לשאול אותך, ואנחנו מתקרבים לסוף התוכנית. טוב, מה אנחנו שומעים? אתה מזה? כן. זה עיבוד שכתבתי לשיר של אילי בוטנר, שבמקור ביצע קובי אפללו, מכתב לאחי, הוא נקרא. תכף אני אקשיב לקטע, אני אגיד איפה עשינו את זה. כן, אוקיי, בוא נקשיב. Thank you.
ממשיכים להזין לזה ככה ברקע. אתה יודע, נראה לי, עכשיו אני חושב על זה, זה כאילו לקחת שירה בציבור, לקחת את זה צעד קדימה איתה. בעצם זה שירה בציבור, אבל בממד הרבה יותר גדול. אני מסכים עם זה, כן. זה משהו שהוא יותר... וכן, יש פה מקום יותר של לימוד, שירה בציבור אתה בא, אתה מכיר את השירים, אתה שר אותם אזיז. כן, אתה מכיר להם את המילים, והקהל מכיר את השיר, שרים יאללה ביחד. אבל פה אתה מלמד אותם. יש פה חוויה נוספת. אתה משקיע יותר זמן בשיר אחד, אבל התוצאה היא בסוף מדהים, כי אתה רואה כמות של לפעמים מעל 1,000 איש ששרים משהו שלימדת אותם עכשיו. זה באמת בעיה, ברדיו אנחנו לא יכולים להראות, אבל בעצם הוידאו, זה ביוטיוב, רואים את כל האנשים, את כל החיוכים, ואת האלה שהידים, צוחק על השני שזייף לידו, זה חלק מהחוויה. ופתאום אנשים שהם עובדים ביחד, אבל לא מכירים אף פעם את ההוא מהקומה למעלה. החוויה הזאת שיצרנו משהו ביחד, אני חושב שהיא מאוד משמעותית. ברור, בטח, בטח. טוב, תשמע, לא נשאר לנו עוד הרבה זמן. טוב, אם אתה יכול בכמה משפטים ככה לעשות לנו איזשהו תסריט, מה התוכניות שלך קדימה? אז כן, יש לי פה בכיס, זה לא, אי אפשר להספיק הכל פעם אחת. כן. בפרויקט של המשוררות שלי, שרוב השירים דליה רביקובי, קצת לאה גולדברג, ועוד כמה, נספר פעם הבאה. זה הולך ומוקלט בימים האלה, ומדי פעם נוציא עוד אחד. כיף גדול, אני מקווה שזה ימרי, אני משתדל לעבוד רק עם טקסטים. אני אגיד רק דברים חיוביים, לי חשוב לקדם את השירים שהם משמעותיים ואומנותיים, ושהם לא יענו על משהו פופ של דקה וחצי, אלא פופ של יישאר הרבה זמן. אתה מחפש את התוכן בתוך שיר, תוכן ושיהיה לו משמעות, ולא איזה מילים סרק כאלה, העיקר להעביר את השיר. שקובי אפללו בעצמו התבטא ככה לאחרונה. כן. אז אני מסכים איתו. קודם כל הוא זמר נפלא. גם השיר הזה שהוא כתב הוא מאוד מיוחד ויפה. טוב, יפת עיניים זה שיר, יש רק כמה מילים לומר על זה? רבי ישראל נג'רה, 115. שיר קסום עם איזה בסיס קבלי דווקא, אבל עוד פעם מה ששובה את ליבי זה תמיד הדברים העדינים, האיילות והיעלות, ופה הבת שלי, אורי, שעכשיו היא בכיתה י' והיא הייתה בכיתה ב', והיא שרה פה, וזה בעיקר מה שממיס פה את הלב בשיר. טוב, אוקיי, מקשיבים. אז על הרקע של השיר הזה אנחנו מסיימים את התוכנית בעצם. תודה רבה. טל נאי, תודה רבה לך שבאת לתוכנית. תודה לדלית גלון על הביצוע הטכני. תודה לכם שהייתם איתנו. כאן בלדי אולייר, בתוכנית שיחה בין מוזיקאים. אנחנו נתראה בשבוע הבא. השמיני נא את קולך, קיילות השובבות.
magic, radio magic. All we hear is radio magic, magic.